בוקר טוב, יום שלישי, מסכת חגיגה, דף י"ג, בתוך הסוגיות המסתוריות האלה נכנסות כמה סוגיות קטנות וחשובות מאוד, מעניינות מאוד. תאמר רבי חייא, אבל מוסרים לו ראשי פרקים. אמר רב זרע, כלומר, למרות שאסור ללמוד מרכבה ביחיד, אבל אפשר למסור לו את הראשי פרקים. יש כאלה שרצו ללמוד, כתוב כאן בהמשך, אמר רב זרע אין מוסרים ראשי פרקים אלא לאף בדין לכל מי שליבו דואג בקרבו. יש כאלה שרצו לומר שמותר ללמוד עם אבלים, מותר ללמוד איתם אה, אה, קבלה, מכיוון שליבם דואג. וכמובן, אה, בצדק דחו את זה רבים רבים מהפוסקים. שמה פתאום להגיד את זה, פיקודי השם ישארנו מסמכי לב, לכאורה אין הבדל בין, ש... בין אה, אה, חלקי התורה של ההלכה והקבלה ושניהם אה, הם אה, באותה מידה, אה, מסמכים וממילא הם צריכים להיות אסורים. הלכה אחרת שהיא מאוד מאוד אקטואלית ורלוונטית, אמר רבי עמי, אין מוסרים דברי תורה לגוי, שנאמר לא עשה כן לכל גוי ומשפטים בל ידעו. בדבר הזה ישנה מחלוקת גדולה בין רבותינו הראשונים. אגב, זה אפילו מציב סימן שאלה, גם בנושא האקטואלי של הימים האלה, איך אפשר ללמד גוי שרוצה להתגייר? הרי אסור ללמד גוי תורה. אז באמת, ברבותינו הראשונים יש כמה שיטות, וכך גם ברבותינו האחרונים. ‫תוספות אצלנו אומר, שמדובר על כל המצוות שאותם אסור ללמד, חוץ משבע מצוות בני נוח, שוודאי אה, מותר, אה, מותר אותם אה, ללמד. יש כאלה שאמרו שהאיסור כאן הוא על סודות של תורה. אין מוסרים סתרי תורה לגוי, לא סתם ללמד תורה. אמר שאה אה, אומר לו שאפילו בשבע מצוות בני נוח, אסור ללמד אותם את הטעמים ואת היסודות של אותם שבע מצוות לנוח, אלא רק את ההלכות עצמם. <אח> יש כאלה שאמרו שאסור, מותר ללמד אותם, אבל אסור למסור להם אותם כתובים, כי יש במצוות האלה סודות. הרב מבריסק אמר שיש הבדל בין למסור את התורה לבין ללמד אותה. למסור את התורה... אז אתה יודע שעם ישראל הוא זה שמופקד על זה. ללמד אותה זה משהו אחר. דיון שלם מופיע בקרב רבותינו הפוסקים, מה היקף האיסור הזה. האם מדובר על תורה שבעל פה, או תורה שבכתב? האם מדובר על גויים של ימינו, או רק על גויים של פעם? סתם כך, יש להעיר שהרי התורה ציוותה, וכך, וכך כותב המערץ חיות, הרי כתוב שם שכתבו את התורה בשבעים לשון, ולכאורה הרי אסור אה, למסור את התורה לגויים. אז אה, רבוע רוצים לחלק בין תורה שבעל פה לתורה שבכתב, שתורה שבכתב מותרת, ותורה שבעל פה אסורה. יש בזה גם איזה סוג של היגיון, ש... אה, הרי אמרנו שבמדרש, שבוע שעבר, פרשת כי תישא, שהקדוש ברוך הוא כרת ברית עם ישראל דווקא על תורה שבעל פה. אבל תורה שבכתב, גם אם לא תלמד אותה, הרי זה כתוב, אז ממילא אפשר יהיה להגיע לזה. אז באמת, יש כאלה שרצו לחלק בין תורה שבעל פה לתורה שבכתב, אבל יש, כ... יש כאלה שרצו לומר שגם זה לא נכון, שלא מצאנו... לא מצאנו היתר ללמד תורה שבכתב, ובאמת, בדברי הרמב״ם, אין, אין, אין הבחנה כזאת. הנקודה המעניינת, שאלה שאומרים שאין הבחנה בין תורה שבעל פה לתורה שבכתב, כששואלים אותם, אז למה משה רבנו כתב את התורה בשבעים לשון, אז באמת הם אומרים סוד, סוד ולא ברור מה טיבו. שאלה נוספת שדנים בה, אוקיי, אסור לנו ללמד. האם אסור לו... לא... ללמוד? בגמרא כתוב, יש גמרא מסכת סנהדרין, שגוי שעוסק בתורה חייב מיתה. ומצד שני כתוב שנוח למד תורה. אז יש על דיון שלם באיזה מידה מותר ללמוד לגויים או אסור ללמוד גויים, ואולי מה שהם למדו תורה, הם למדו תורה רק לדברים הנוגעים אליהם. זה ודאי שגויים צריכים ללמוד את מה שמותר להם לעשות. כלומר, ואסור להם לעשות, הרי ברור שיש שבע מצוות בני נוח, ושבע מצוות בני נוח ודאי שהם חייבים לדעת את מה שכלול בשבע מצוות בני נוח. לכן, גם ברור שאם המגמה היא כדי להיות גויים שדנים דיני צדק, ודאי שמותר להם. אם הם רוצים ללמוד כדי להתגייר, זה ודאי כתוב, מודיעים אותם מקצת מצוות, משמע שאפשר ללמד אותם חלק מהמצוות. אם הם רוצים ללמוד תורה כדי להיות כישראל בלימודם, זה ודאי דבר שאסור. שלום, שלום, ובוקר טוב.